כתוב במגילת איכה, פרסה ציון ידיה כאין לה מנחם. אומרים על זה חכמנו זכרונם לברכה במדרש. מה זה פרסה ציון ידיה כאין לה מנחם? המדרש אומר, בתשעה באב נולד משיח בן דוד. ומה שמו של משיח בן דוד? מנחם בן עדיאל. ועל זה בשעת החורבן אמרה ציון, זה כנסת ישראל, זה השכינה, זה כל נשמות ישראל. אמרו, אין לנו מנחם, אין לנו את המשיח. המשיח, חז"ל אומרים שהשם של המשיח זה מנחם בן עדיאל. מה אנחנו יכולים לעשות בשביל להביא ולקרב את זמן הגאולה ושיתגלה לנו המשיח? אומרים חז"ל שבשעה שמגיע הזמן, זה מגיע. אנחנו כבר לא יכולים למנוע את זה. מה אנחנו כן יכולים לפעול? על ידי הגעגועים שלנו, הכיסופים שלנו, הרצונות שלנו, ואת כל זה אנחנו מעלים בבקשה לקדוש ברוך הוא, על ידי זה אנחנו לא משנים את זמן הגאולה, כי זמן הגאולה צריך לרדת. אנחנו לא יודעים מתי, אנחנו מקווים מיד, כמה שיותר מהר, אנחנו לא יודעים. אבל מה אנחנו כן יכולים לפעול בתפילות שלנו? על ידי התפילות שלנו אנחנו פועלים שהגאולה תהיה ברחמים ולא בדינים קשים חס ושלום. פירוש הדבר, ככל שאנחנו יותר מתחזקים בבקשה, ברצון, בגעגועים, שהעולם ישתנה לטובה, ורוח של תארה תנשב בעולם ותתאר את כל העולם, מכל היצר הרע ומכל הרוע שיש בעולם, הגעגועים האלה שלנו, הם פועלים שדרך הגאולה תהיה ברחמים ובחסדים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.